as long as there be music, we'll be coming back again. שמעתי שאת נוסעת, תדעי לך שאני נוראי פייגע והתורה תחסרי לי, אז את יכולה לתפוס אותי בפייסבוק, בלינקדאין, בוואטסאפ, בפסנג'ר, במה שאת רוצה, אל תעלבי, בסדר? נורא, שמעתי שאת נוסעת ומפרק אותי לחתיכות. אני... זה בא לי רע ממש, ואני פשוט הולך להפסיק את הקלט, וכאילו, אם את יכולה לשקול את זה שוב, אני... תציעי לי את הקריירה. יקרה, בצער רב וביגון עמוק אני נאלץ להודיע שקיבלתי הצעה מאוד נפתה מיש עתיד ואני מצטרף אליהם. הבנתי סוף סוף שהיינו בעצם פרזיטים כל הזמן הזה ולא שמרו אותנו מישיבות הממשלה. אני מקווה שאת תצטרפי ליש עתיד לשלוחה שלנו האמריקאית שאנחנו מתכוונים להקים שם. יאיר, כידוע לך, שלבי מצוינת והוא ישמח לעשות את זה ביחד, להביא לשינוי לפוליטיקה חדשה. זהו, אני רוצה לאחל לך נסיעה נעימה ושתהני שתבלי, שתעשי כיף חיים ותשמעי על עצמך. באהבה, סטסי. Now that you left, you cannot do any more shows in Tel Aviv. So hopefully we will come to New York and do a show especially for you. So we wish you a pleasant trip and we'll see you in good times.